אתה הולך רגיל כאילו? כן. בלילה. אין חיים. אני לא רוב אותו, לא לא. תרוץ רגע, תרוץ. אין לו לרוץ. לא, למה? זהו? זה לא עבד, זה לא עבד. זה תרגם קופה. בן, תרוץ רגע, תרוץ. תרוץ. יואו, איזה כולם שם שם. אתה בא לבן אדם בו, אתה קופץ לרגיע, אל תקפדק. Oh my god.